אנחנו ממשיכים בעדכונים ובדיווחים שלנו, והאורחת הבאה שלנו שמה שרה יוחנן. שלום לך, שרה. שלום, עודד. את אימא של מפקד גדוד 101 של הצנחנים, סגן אלוף אריאל יוחנן. אריאל יוחנן, נכון. אנחנו, לצערנו, לא יכולים להביא אותו לכאן לאולפן או לאחת העמדות שלנו, כיוון שהוא בפעילות בדרום לבנון. כן. אבל אני רוצה, כדי שהצופים שלנו יכירו אותו, את אריאל, להראות קטע מראיון שקיימנו איתו לפני ימים אחדים. הנה. אנחנו איבדנו לפני מספר ימים את סגן יפתח שרייר. אנחנו כמובן הפקנו את הלקחים מהאירוע הזה, ואני חושב שבאירוע האחרון נערכנו בצורה טובה לקראת איום הטילים מרחוק. זהו המג"ד והוא הבן שלך, ואני בטוח שאת דואגת לו מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. גם כשהבן הוא סגן אלוף וגם כשהוא מג"ד, אמא דואגת לו. אין ספק, אין שום... אני חושבת שהדאגה היא, כמו שדאגתי לו לאורך כל השירות שלו, וכמובן על כמה וכמה עכשיו ודאי. בזמן הזה. והנה, למרות הדאגה הזאת, את מבינה שבמהלך התקופה שהוא בדרום לבנון, הוא לא יכול ללכת ולבקר את משפחות החיילים שלו שנפלו בפעילות הזאת, ואת לוקחת יוזמה, את הולכת אל המשפחות הללו במקומו. זה תיקון טעות קטן. האמת היא שאריאל הספיק להיות אצל המשפחות בשבת שהוא יצא להתרעננות, ואני למעשה שמתי ליד לבקר את המשפחות בלי... ביקשת את רשותו? כן, כמובן. שלחתי לו SMS בשאלה, והוא השיב לי במילה אחת כן. ואז פשוט הלכת אל כל משפחות החיילים, הלוחמים של גדוד 101 שנפלו. 4 חיילים של אריאל, שהם יפתח שרייר, אילן גבאי, יונתן איינהורן ועדי כהן. כן. איך הם קיבלו אותך? את באת והצגת את עצמך? אני אימא של המג"ד? כן, אני לא רציתי לתאם את הביקור שלי מראש, שלא התכוננו בשביל זה במיוחד. אני פשוט הגעתי אליהם ואמרתי שאני אימא של המג"ד שלהם. איך הם הגיבו? ומאוד התרגשו, מאוד העריכו את זה. והיה לי חשוב מאוד לחבק אותם בשעה הקשה שלהם. זה מאוד לא פשוט. מאיפה את אוספת את הכוחות הללו? אני חושבת שזה נותן לי את הכוח להיות לידם ולחבק אותם. בגלל שאת בתל אביב, אני לא יכול לחבק אותך, אבל את נפלאה. תודה רבה לך, שרה יוחנן, ובאמת שזה יעבור גם לך בקלות. תודה, עודד. תודה רבה לך.